עוברים להזמין את האורח הבא שלנו, שהוא גיבור ילדות של כולנו, אחד מהסטנדאפיסטים הראשונים והאהובים בישראל. יש פרשת השבוע. גיל קופאץ', בבקשה. אהלן. גילי, גילי. העניינים. גיבור ילדות. ממש. טלוויזיוני. למה הדבר המוזר עם זה שהוא גיבור ילדות? הוא בגיל שלי ואני גדלתי עליו, שזה בדרך כלל זה לא... זה לא... אתה יודע, אתה... מה העניינים? פשוט הוא התחיל... התחלת מאוד צעיר, בוא נגיד את זה. כן, אני כבר... ילד. הגעתי לסי בגיל 25 ופרקתי. אתה יודע, כשאמרו סטנדאפ, אמרו גיל קופאץ', אתה יודע, זה להמציא פה את הז'אנר. חלוצי הז'אנר. חבל על הזמן. ומעבר לחלוצי הז'אנר, הוא היה, אני חושב, הראשון שקם ועמד ואמר, התורה היא גם שלנו החילוניים. היא של כולם. של כולם, אתם לא יכולים להגיד לי לא לפרשן את התורה. כן, יש לי כמה שאלות בעניין הזה. אז יאללה, תתחיל. קודם כל, אתה עדיין באמת אדוק בנושא הזה של פרשת השבוע והכתובים? אני קודם כל, אני נגד אדיקות מכל זה. אבל לשאלתך, אני עדיין לומד ומלמד תורה, זה אהבה שלי. אז אני הכנתי צבר שאלות. יאללה. תיתן לי אחת. תקבל. אחת אני רוצה לדעת... חידון תנ"ך כזה? לא, לא, לא. לא, לא חידון תנ"ך. דווקא אחת, שאל אותי חידון. כן? לא. מי אמר למי? את התוכנית האהובה. מתי ובאיזה עניין? קראתי עליך שאתה אומר בעצם לילדים, בכלל לדורות צעירים, תקשיבו, יש לכם פה אוצר. מה המשפט שאתה אומר לו כדי לתפוס אותו לתנ"ך? אז זה לא משפט ספציפי, אבל אני כן מראה לו, קודם כל אני אומר לו מה ש... במילים שלי, אני מראה לו את הספר הזה, ואני אומר לו, זה לא ספר, זה קודם כל ספרייה. נכון. וב' זה מחסן של חוכמה. ואני רוצה שיהיה לך את המפתח של המחסן הזה. אתה רוצה, תשתמש, אבל אתה לא רוצה, אל תשתמש, אבל שיהיה לך את המפתח. ואחרי זה סיפור הכי, באמת... אז קודם כל, לצערי, בבתי ספר, מה שנקרא, ממלכתיים חילונים, מלמדים הרבה פחות תנ"ך. אז הילדים כמעט לא יודעים לקרוא. עזוב שהם לא יודעים לקרוא, קוראים וואטסאפ, בואו, מתעייפים. גם אני נהיה את האמת ככה, קרה לי כל הספרים. לא, אבל השפה, יש את מחסום השפה. בדיוק, השפה, אז אני אומר להם, זה בשבילכם, זה עברית, אתם מזהים פה ושם מילים. והיחרה פה, וזה, ויער, וכל השפה הזאת. זה עברית עתיקה, זה עברית עתיקה מלפני 3,000 שנה. זה בשבילכם כמו סינית. ואם אתה מצליח לקרוא, בלי שאתה יודע סינית, זה כמה מילים, וואלה, כל הכבוד. יש גם את האלמנט שככל שאתה קורא, זה כמו ללמוד שפה. ככל שאתה קורא, פתאום השפה הופכת להיות מובנת ומובנת ומובנת, ואז אתה קורא אותה כמו שאתה קורא עברית מודרנית. זה גם מה שאני אומר לתלמידים שלי, אומר להם, תקרא פעם אחת פחות תבין, פעם שנייה קצת יותר תבין, פתאום, וואו, זה ייפתח לך. והמטרה שלי, שבסוף המפגשים שלי עם התלמידים, שהם ידעו לפתוח כל עמוד בתנ"ך ולהבין מה הם קוראים. אוקיי. יש גם הומור בתנ"ך? יש הומור, ואגב, זה הרצאה, יש לי סדרת הרצאות. תן לי גם לשאול משהו. תן לו גם לשאול משהו. לא, שאלה מצוינת. תקשיב, תן לי שאלות טובות. שנייה, אני עוזב את זה, רגע. קודם כל, אשריך שאתה עובד עם שי, ואשריך שהוא נותן לך לדבר, כי בדרך כלל הוא לא נותן לדבר. אשריך היא לגמרי. אשריך היא לגמרי, אבל אני באמת... יש הומור בתנ"ך? יש חוש הומור בתנ"ך, יש בתלמוד, יש לאורך כל ההיסטוריה. איזה דמות בתנ"ך היא דמות עם חוש הומור? אני אגיד משהו, מי שלא משתמש בהומור אני שולל אותה יהדות. וואלה. איזה דמות בתנ״ך אתה יכול להגיד? זה בן אדם שהיה לו חוש הומור. איוב. איוב גם קצת צרקסטי בזה, אבל אליהו הנביא למשל. ומה? ויעטל בהם אליהו. ויעטל זה מה? ויעטל זה מילה אחרת, ויסתלבט עליהם אליהו. איפה האלוהים שלכם? הוא שואל שם את נביאי הבעל. הוא בסידורים עכשיו, הוא בשיג ושיח, אולי הוא יושן עכשיו. ועיקץ, יש לו שלפשטונד, הוא יורד עליהם. יורד, אני נזכר איך הוא טיווח לנו את ה... אצל יאיר לפיד, מה דעתך היום על יאיר לפיד? אז מקווה שאפשר להגיד זה בערוץ הזה. תגיד, על יאיר לפיד אפשר להגיד את כל... אני אוהב, אני אוהב את יאיר לפיד. איך אתה אוהב את יאיר לפיד? אני אוהב את יאיר לפיד. מותר לך, הכל בסדר. כי הוא גבר, תקשיב, ואני גם אוהב את גנץ ואת אייזנקוט, הכי בעולם. אז את מי אתה לא אוהב? אתה יודע את מי אתה. טוב. אתה רוצה שאני אגיד? אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד. זה לא ערוץ שלו. אני חושב שאני לא אוהב אותו. ביבי, נתניהו. אני חושב שהוא עונש למדינת ישראל. אבל אתה לא מגדיר את עצמך כשמאלן. לא, אני לא מגדיר את עצמי, כי גם אני לא אוהב הגדרות, אבל גם
אם אתה שואל אותי שאלה ספציפית, אני אגיד לך מה אני חושב, ואתה תגיד, או, זה שמאלני, או, זה... אבל בסוף אני בעד זכויות אדם, אז אני שמאלני. אבל אני גם בעד תורת ישראל ולהשמיד את כל מי... סתם. אז אתה מבין? אבל אתה דמות מאוד מורכבת שיכולה לנוע על כל הציר הזה. אני אומר שאני הוליסטי. אני גם וגם שתי הצדדים של אותו מטבע, בו זמנית. אוקיי, בוא נדבר על מוזיקה. אתה מוזיקאי חובב, אבל גם כבר מקצועי באיזושהי רמה. באיזושהי רמה, כן. הוצאת כבר לא מעט שירים. בגלל הפאנלים האלה, שאני לא מוצא מקום להגיד את דעותיי באופן שלא כבר יקפצו עליי ישר לגרון, אז אני עושה את השירים שלי. אני לא זמר, אין לי קול. לא, אתה גם לא מתיימר, אני גם לא מתיימר, אבל כן אני אוהב מוזיקה, וכן יש לי מה להגיד. אז זה מסרים חברתיים, חתרניים, ביקורתיים, סאטיריים, דרך מוזיקה? כן. ותפילות, הרבה תפילות. גם תפילות. יש לי פרויקט מוזיקלי כבר הקודם שלי, האלבום הקודם. יש לך כבר חמישה. זה נקרא חסידות קופאץ', שהלחנתי את כל, לא הכל, הרבה מסידור התפילה ברוקנרול. יפה מאוד, אנחנו גם שירי חגים הוא עושה ברוקנרול, יוצא לנו לשמיע את זה. אבל בעקבות ישיבה באוקטובר הפסקת להופיע, לעשות סטנדאפ, מה, לקחת את זה קשה או זה משהו? קודם כל לקחתי את זה קשה, כמו כל... מי לא לקח את זה? כמו כל מדינת ישראל. לקחתי את זה קשה. אבל כולם חזרו, הופעות וסטנדאפ. אבל אני לא, קשה לי להביא את עצמי למקום. תשמעו, קרה לי היום, אתמול, שזה וזה, ואשתי ככה, אמא וזה, זה ממש לא מעניין אותי. לא מעניין אותי. טוב, בוא, תשמע, בוא נראה קטע ישיר חדש, אור במנהרות, ספר לנו על מה הוא, מן הסתם אנחנו יכולים לתאר עצמנו. אור במנהרות זה שיר אולי הראשון בקריירה שלי, הענפה. קריירה המוזיקלית. המוזיקלית. אבל שהוא, אין בו ציניות. אז בעניין הציניות, אני רוצה להתעכב איתך על העניין הזה של הציניות. האם אתה מרגיש שעם השנים הציניות מתקלפת ממך? אני מרגיש ואני עובד על זה הרבה. בעזרת יועצים ויועצות. באמת? אני מנסה לקלף את זה, כי כמו שאמרת, הציניות זה מגננה. זה בדרך כלל אנשים מאוד רגישים. נכון. מי שלא, לא צריך מגן. נכון, אבל... שמתי לב שבמשך הזמן השריון הזה השתלט עליי, אז אני מנסה קצת להוריד אותו. עדיין יש לי את הנשק הציניות, וגם יש לי בארגז הכלים, יש לי גם תסמונת טורט לקללות כל מיני. נכון. אבל אני לא משתמש בה רק באירועים. פחות ופחות, פחות ופחות. כן, בדיוק. בוא נראה קטע. בוא נשמע על השיר, רגע, על מה השיר? השיר הוא מנסה לתת תקווה על אור במנהרות. יש מקום אחד שאין בו שום ספק, אפרופו ה... אתה אומר, חייבים להיות ימין או שמאל, לא. יש מקום אחד שהזרימה שם בהרמוניה, שממש כאילו הכל בסינכרוניזציה מלאה, וזה נותן תקווה. ואמרתי, אני אעשה את המקום הזה, כמובן, הקדוש ברוך הוא, לא להיכנס עכשיו לתוך. אני מדמיין את מנהרות חמאס בסינואר? כן. אוקיי. זה על זה, אבל אני מדבר על המקום הזה שנותן לך תקווה, המקום הזה שאין בו מחלוקות, המקום שהוא, יש מקום אחד. ככה אומר השיר, המשורר, והוא באחד, באחדות הזאת. כשאתה באחדות, שי, אתה יכול גם לשבת על הגדר, כי אתה יכול גם ליהנות מהימין וגם ליהנות מהשמאל, וביחד אנחנו מתחבקים ואוהבים. בוא נראה קטע. בוא נראה קטע לסיום הרעיון, קטע מהשיר החדש של גיל קופאץ', אור במנהרות. יש מקום אחד שאין בו שום ספק אין שם טוב ורע אין שם שום בחירה זה הרגליים שלך, מה שראינו שם? יופי של הרגליים. נכון. כן, ממש. תגיד, פחות. רציתי קצת, אתה יודע, קודם כל להיות אותנטי, ולא עכשיו להתייחס. מה אתה עושה את זה? אתה כל הזמן הולך עם קפקפים. נכון. אבל פה זה יחף. שם עם קפקפים. הבנתי. אתה אומר, אנחנו בטלוויזיה, אי אפשר לגלות את כל הסודות של הסלאבס. אני ידוע בזה. היה כל מי שהשורנים שהזמינו אותי וזה, פתאום אני עם קפקפים וזה. האם כולם התלבשתי גם את שי, הוא לא שם... פעם ראשונה בחיים, מכיר אותו 40 שנה עם ז'קט. טוב, אתה מכיר אותי ברדיו, ברדיו אני בא עם תחתונים לפעמים. תגיד, תחתונים גם לא הכי מכובסות. תחתוני סבא כאלה. גיל, אפרופו פרטי לבוש,
זה מה זה? זה כיסוי ראש? זה כובע? זה כיפה? אתה דתי? אתה חילוני? מה אתה? אני ראשי תיבות של חילוני דתי. חידתי. חידתי. לא, איך אני יודע? כי ישב פה נתי רביץ. אוקיי, וגם אמר? ידידנו, וגם הוא חידתי. אנחנו חידתים. כמובן, אני יכול לראות בזה התחכמות, אבל... לא, זה יפה מאוד בעיניי, חידתי. כן, הוא שואל שאלות. היהודי צריך לשאול שאלות כל חייו. אותי זה מרגיע מבחינת האגו, מבחינת האמונה. אני אומר, עוזר ישראל בגבורה וכאלה, אתה יודע. טוב, גיל קופץ', תודה שבאת, תמיד כיף איתך, ויש הרבה על מה לדבר, אז אולי נתבוא עוד. תודה רבה, אז אתם לא משלמים רק, אז נצטרך כמה דברים. יש לך גם טלפונים, גם עוד פעם קמת, בסדר. תחזיר לנו את הכוסות, אנחנו משלמים על הכוסות בערוץ. יאללה. תודה רבה, גילי. ביי, חבר. טוב, הלך, לקחת, כן, הלך.